רבותיי, אתם רואים כאן בין הזמנים, כל הכבוד לכם. תדעו לכם שבזמנים, בזמן לימוד הכי גדול. אם לא בזמן, יש לי משהו, משהו באמת בזמן, זה גם כמעט מחומד. מן השפה ואיכות. אם נשפה ולפנים, לא שייך לחלק בין הזמנים ואיכות לבין. הזמנים, אני מבחן על כל הזמן שלו, האם הוא יקבל שכר. מן השפה ולחוץ כמו זווה ואדומי, או מן השפה ולפנים כמו דוד המלך. אז עשיתי שבין הזמנים בלבים, אתה עשו את זה. כמו דוד המלך, לא, יש כמו זווה ואדומי, יש רשם לשרשם קסם, אז זה הרבה קשה.